הולכת בשורה אחת, לא אומר שזו השורה הנכונה, רק איתה מתעוף, הוא טעם העונה, לא עושה אותו טעים. נה, מי באמת רוצה לתמוך בזה, בסוף לומר הכרתי את היום שישראל ישמה את מה שבקרתי, עשה לארצות הברית בשנות ה-50, תיתנו לזה יד, שערו אדישים. זה מתחיל בסיסמאות ויעבור אל הסלון, מילה לא במקום, אלבון לשלטון. שכנים יציצו, יקשיבו, יצביעו עליכם וילשינו בשנייה שלא תעשו תופילון. לא מוגזם, אנשים, תעשו לאיזה גוגל, לפחות קולות מותר פה בג'ונגל, כי בדרך הזאת אין מקום לדמיון, אין מקום לשירים, רק ליד של דריון. אנשים כמוני עוד ילכו על שיר כזה לכלא, בדרך ייכנסו לשם עוד מתונים מאלה, כותבי שירים, זמרים, תסריטים, שחקנים, קומיקאים, כולם יחטפו, כולם ירדפו, אלה שלא יצטרפו, וגם אלה שתמכו אולי יחיו בביטחון, רק לפחד נירשם הניצחון. והוא שיגיד לכם לטול מחשיבות, כי אין צרות, איך הן מתלבשות, איך לעזאזל הן מעיזות, איך לה לחשוב דברים שונים. ובשפה שמוזרה לאור אדום, לשרוף. והוא שיגיד לכם לטול מחשיבות, כי אין צרות, איך הן מתלבשות, איך לעזאזל הן מעיזות, איך לה לחשוב דברים שונים. ובשפה שמוזרה לאור אדום, לשרוף. קיים חליל אחד שיגיד איך לרקוד, להיכנס בעם שלם, לא דרך לשרוד. לסנוע אדם בגלל לאומותת, לא מוסיף כבוד לשום צד. יהודים, ערבים, זה כולל כל אחד, דוברמן, ליברמן, פנדרמן, נסרלה. אני כאן לא חושש לרגע לא להיות גזען, מכיוון שהכל שחור לבן אצלכם לא באמת אומר שיש לצבוע את העולם רק בצבע אחד, מחשבה אחת, הלו, למרות שזה הרבה יותר קל, לא? וגזענים יש את המילים הכי יפות, שמרו על עצמכם מלקבל מהם עצות. מרסל ברק ורדה בן פיר היו שמחים פה להוריד את שכמותי אל מול הקיר, כי כהנה טעה והטעה את משמעות לדת או גזע אם לא לדת החלאה, רק בגלל האשליה פה שכולם בזה יחד, לא עוצר את הנפילה מהפח אל הפחד. והוא שיגיד לכם לטות מחשיבות, כי הן צרות, איך הן מתלבשות, איך לעזאזל הן מעיזות, איך לה לחשוב דברים שונים. ובשפה שמוזרה לאור אדום, לשרוף. והוא שיגיד לכם לטות מחשיבות, כי הן צרות, איך הן מתלבשות, ואיך לעזאזל הן מעיזות, ואיך לה לחשוב.